Le docteur Yehuda David sera décoré 2 fois de la médaille du mérite pour avoir pris part aux combats les plus durs lors de la seconde guerre du Liban. Son témoignage palpitant, il le livre devant les caméras d'Info Live, histoire d'un héros, leçon d'humilité. היינו בחופש כשהמלחמה פרצה, והיו לנו הרבה תוכניות, קרואסיה, קוד דזור, חוף התכלת, שההורים שלי חיכו לנכדים, וכמובן שחזרנו, ביטלנו את כל התוכניות, וביקשתי להתגייס. הרמתי טלפון לכמה מהחברים שלי שהם בדרגה גבוהה בצה"ל, לנסות לחייל אותי בהקדם האפשרי. לאשתי, אני חושב שזה אפילו צעד רחמני מצידי לעזוב את הבית, כי אחרת הייתי משגע אותה הרבה זמן, אז הרבה פעמים אז היא בוודאי בלב ברירה גם נתנה את הסכמתה, אבל השעות עבורה היו מאוד לא קלות במהלך כל המלחמה, משום שהיינו בפנים, עמוק בפנים, ללא תקשורת טלפונית, ולכן מקום לדאגה עמוקה, משום שהיא שמעה 24 שעות והיא ראתה מה מתרחש, את הקולות הראשונים, את הקרבות הקשים. הייתי במיסל ג'בל, בקמטרה, בקרב הסלוקי, רנדוריה. כל זה פשוט מסכם פחות או יותר את החודש הזה. הקרב של מיסל ג'בל, למרות שהוא נראה ככה קצר, הוא היה מאוד קשה, עם מידת הריסק גבוה ביותר. באותו ערב במיסל ג'בל אנחנו ספגנו התקפה של נ"טים מדהימה מכל מקום. 10 פגזים פשוט לא חדרו לתוך הבית. וזה בית רגיל, בית לבנוני, כן? כדי לומר, הקושי שהיה לכבוש כל כפר וכפר. החיילים לא היו רגילים לסוג הקרבות האלה. זה נכון שבהתחלה הם קצת גמגמו, אבל למעשה השתלבו בצורה מדהימה לקרב בשדה פתוח, בשטח בנוי לאחר מכן, ופשוט ניצחו ניצחון מוחלט. בית בית, חדר חדר. בגדוד 932 שאני השתייכתי, ברוך השם, ואני באמת חושב שזה היה מן השגחה עליונה, היו לנו כמה פצועים אבל לא אבדות. לעומת זאת בגדוד 931 בקרב על רנדוריה בסלוקי ספגנו אבדות קשות מאוד, כ6-7 הרוגים, והגל הראשון של הפצועים היה 30 פצועים ולאחר מכן עוד 30 פצועים. וכאן צריך להדגיש גם כן את מידת הגבורה של החיילים, ששוב לא היו רגילים לסוג הקרבות האלה. 6 שנים, כמעט 7 שנים של אנתיפאדה, התנהגו למופת. כל התול, תורת המלחמה של צה"ל, יושם עד פרטי פרטים, ובוודאי ובוודאי כל הצוותים הרפואיים הצעירים ביותר. חובש בסך הכל הוא בן 19, חוגד הוא בן 20, חובש גדודי, והיו שם מעשה גבורה. אני יודע להגיד שתחת אש הצוות שלי, שהיו ממוקמים 50 מטר ממני למטה, אני פשוט התקדמתי עם הכוחות, ואני ביקשתי שיפרסו תאגת תחנת איסוף גדודי קצת יותר למטה כדי לקלוט את הפצועים. הם עשו 7 טרכאוסטומיות. זאת אומרת שתחת אש הם פתחו קנה אוויר ל7 פצועים שהיו מיועדים למות, וטיפלו בכמעט 120 פצועים תחת אש, וכמובן שפינו אותם. היו פשוט רגעים של גדולה של צה"ל. הקרב למשל על רנדוריה,
אני מספר את זה לפעם המאה אולי, אבל צריך לומר מי היו הנפשות הפועלות. מג"ד הצעיר רן כהנא נתן את הפקודה להתפרק מכל הציוד. היינו בציר הררי מאוד קשה, חולות, לפני כניסה לכפר, כאשר הגדוד 931 ספג מכת אש, כפי שאני אמרתי, איומה, ורן כהנא נותן את הסימן להסתערות. אבל מה? לא הסתערות חזיתית, כדי לא ליפול בתוך אותו מערב, אלא איגוף, וביקש להתפרק מכל הציוד. זה אומר שכל הצוות הרפואי שחייב להחזיק את הציוד עליו, על הגב, כ-40 עד 50 קילו, צריך להדביק את הקצב, כן, של החיילים שרצים קדימה ומסתערים. וכאן אני חושב שאי אפשר אחרת אלא לדבר על ניסים גלויים, ניסים על גבי ניסים. החיילים נלחמים כמו אריות, דילוגים, ריצות בשדה פתוח, הרבה מאוד מיובשים, הרבה מאוד אלם קרב שהצוות הרפואי מטפל בו, לוקח אותם על הגב, מפנה אותם פה לאיזושהי חורשה, שם לעוד איזשהו עץ, נשארים כמה דקות, מזיזים את הפצועים ממקום למקום. למה? כי אסור להישאר יותר מדי זמן, וכל פעם שאנחנו יצאנו ממקום מסוים, מעץ מסוים, היינו סופגים, זאת אומרת, העץ, המקום הזה היה סופג כמה שניות אחרי זה הפגזה כבדה. וככה במהלך 8 שעות, הקרב התחיל ביום שבת בבוקר, בשעה 4 בבוקר, 8 שעות זה 11-12 בצהריים, שמש קופחת, ולזכור שהציוד נשאר על הציר. מרוב ההפגזות, כל הציר הזה נסחף, כל הציוד נסחף, אין מים, אין אוכל, אין ציוד טכני, GPSים למעשה, אין ציוד אלחוטי, כי הוא שוב נשאר על הציר, ורוב התחמושת גם כן. אבל בעיקר הבעיה הקריטית הייתה המים. אחרי כל כך הרבה שעות לחימה במאמץ פיזי עילאי. ושוב, אני חושב שצריך לדבר על אין מקריות, פשוט ניסים גלויים, למצוא איזשהו פרדס רימונים שמספק לנו את המצחך המבוקש, את המים, את הסוכר, מעיין מים שלא ידענו אם המים מורהלים, כי היה ג'ריקן ממש ליד המים. וההחלטה מבחינתי שלי הייתה מאוד כבדת משקל, כן או לא לתת לשתות. אני כמעט טעמתי עד שכלבלב בא לרגלי ונתתי לו לשתות, ולא קרה לו כלום. זה נתן לנו אורך נשימה של 5 ימים עד יום רביעי, כי לא יכולנו לקבל הספקה, היינו מנותקים מהקווים. אולי לרגע הזה נולדתי. בשביל הרגע הזה נולדתי, בשביל לתת את הסיוע המקסימלי לילדים, להציל אותם ולהחזים את הגיבורים האלה. כי אין מילה אחרת לכל הצעירים, לאימהות ולאבות שלהם, בריאים ושלמים. ואני חושב שכן, מידת ההתבגרות שלי בתוך היחידה הביאה רוגע. קודם כל בגלל הניסיון הקרבי. יכולים להיות הילדים שלך, זאת אומרת, מה יכולים להיות הילדים שלו? אני ראיתי את זה בדיוק ככה, שזה כמו, זה הילדים שלי, זה האחים שלי. טוב, זה תחושה שקשה מאוד להסביר אותה. אתה מוכן לתת הכל והם מוכנים לתת הכל, והצלחנו פשוט ביחד להחזיק מעמד הרבה מאוד בגלל הרמה הגבוהה מאוד של המורל. אני רוצה להוסיף, לחזור קצת אחורה,
דווקא, לדעתי הקטע שהיה לו הכי קשה להתמודד איתו, הייתה דווקא החזרה מהמלחמה. הוא חזר הביתה, אחרי כל מה שהוא ראה, עם הרגישה כזאת של ניצחון, של תרמתי, שעשיתי והצלחנו. ואז צפינו בטלוויזיה, והתקשורת, פה היה הקטע הכי קשה של ההתמודדות. אמר לי, אבל על מה הם מדברים? על מה הם מדברים? זה היה הקטע הקשה. פה אני חושבת שזו הייתה כמעט, אם אני יכולה להגיד, על נקודת שבירה. נכון. כי כל התקופה שהוא הייתה שם, ומעט יצא לי לדבר איתו, וביום-יומיים הראשונים שהוא חזר הביתה, הוא באמת היה במצב טוב. והמגע עם הטלוויזיה, עם התקשורת, עם העיתונות, עשו את זה שחור. ניצחנו את החיזבאללה, חיסלנו אותם אחד, ניתקנו אותם מכל מקורות הספקה שלהם, לא היה להם יותר מה לאכול, מה לשתות, ולא היה להם גם תחמושת יותר. התוכנית הייתה להמשיך עד יום שלישי, לעבור את הליטני ולסגור את המעגל, לסגור אותם, וזאת הייתה המטרה של המבצע הגדול, כן? ואני לא יודע למה, כרגיל, הפרי הניצחון הזה נלקח מעם ישראל על ידי רמה מדינית. יכול להיות שהיו לחצים בינלאומיים, אני משוכנע שהיו, אבל אם נכנסנו כבר, כמעט הצלחנו וזה היה בידיים שלנו. היינו צריכים עוד 3 ימי לחימה, וכולנו היינו מוכנים להקריב את הכל כדי להחזיר את השבויים הביתה. היה לנו בצרפת עיתון שהיה מופיע פעם בחודש, אם אתה זוכר, לקומבד ישראל, קרבות ישראל. והייתי וחלמתי פשוט להכיר את הגיבורים האלה, ולעשות בדיוק מה שהם עשו. אז פשוט ברגע שניתנה לי הזדמנות להיות ישראלי, להתחתן עם ישראלית, עם צברית, להקים משפחה, לעשות ולתרום בדיוק כמו כל ישראלי שנולד כאן. Alors que nous lui avons demandé ses sentiments suite à sa nomination pour ses décorations, c'est encore avec la plus grande humilité que Yehuda David a répondu qu'il se sentait comme n'importe quel soldat israélien. כבוד גדול מאוד. וזה, אני מקווה שזה לא נקודת סיום, כי אם יהיו קרבות עתידים, בוודאי שאני אבקש את הכבוד להשתתף